אנחנו לא מפריעים, אתה מפריע להתארגנות כרגע. שי, אתה מפריע כרגע להתארגנות. זאת פרובוקציה של ההנהלה. אתה מפריע כרגע להתארגנות, זה בניגוד לחוק ובניגוד לפסיקה של בית המשפט. אני מבקש ממך לא להפריע להתארגנות, שי. יש עבודה פה במגדל, ועד שהנהלת מגדל לא תבין שיש להתייחס לרצון העובדים שלה, זה לא ייפסק. זה הכל. יש פה עיצומים כרגע, יש כרגע סכסוך עבודה, לי קוראים אבנר, יש כרגע סכסוך עבודה, ואתה כרגע מפריע להליכה התארגנות. שי בסון, אתה כרגע מפריע להליכה התארגנות. אני מבקש ממך, אני מבקש מכם, אתם מפריעים פה, אני מבקש ממך לא להפריע להליכה התארגנות. הליכי ההתארגנות אנחנו עושים עכשיו זאת תמי אוחנה שלוקחת ראשי צוותות אליה לישיבות ומשפיעה עליהם ואומרת להם, תדעו לכם, אל תצטרפו לצעדים האלה. אנחנו יודעים, יש לנו גם הקלטות שלך תמי במסגרת אותה הישיבה הזאת, ואנחנו נחליט מתי להשתמש בזה. בינתיים לא יצאנו נגד עובדים, הוועד לא יצא נגד העובדים שלו. אם אתה רוצה לצלם את העובדים, אם אתה רוצה לדבר עם העובדים שלנו, אין שום בעיה. אתה צריך לבקש רשות. לא, סליחה. אנחנו לא צריכים לבקש ממך רשות. אנחנו לא צריכים לבקש רשות. יש סכסוך עבודה בכל מגדל. יש סכסוך עבודה כרגע בכל מגדל. יש סכסוך עבודה בכל מגדל. תצלמי בבקשה. יש סכסוך, תצלמי, כן, גם אותי. יש סכסוך עבודה כרגע בכל מגדל. וסכסוך העבודה חל גם על אנשי מגדל טכנולוגיות, תרצה או לא תרצה. הם עדיין עובדי מגדל. ואני מאוד מצטער שאנחנו צריכים לעשות את הריב הזה לידכם, זאת לא הייתה הכוונה, אבל הפרובוקציה של ההנהלה התחילה עוד קודם כשהייתי ביצירה שלום ועברתי ווידאתי שבאמת יש שם שביתה ויש שם מעל ל-90% עובדים ששובתים, עובדי אליהו פה ושם בודדים. אני מבקש מכם פעם אחרונה, אנחנו בסכסוך עבודה ואתה כרגע מפריע לנו. גם אתה וגם אתה, אני מבקש מכם, אתה מפריע לנו כרגע, אתה מפריע להליכה התארגנות. לא, אתם צריכים... הפעולה שלך... לא, ממש לא, בבניין הזה אנחנו, יש לנו ליווי משפטי. אתם מפריעים למהלך העבודה. אנחנו בסכסוך עבודה, יש סכסוך עבודה, אנחנו לא בסכסוך עבודה. אני מבקש מכם... רגע. אני ביקשתי ממך גם בקומות הקודמות, איפה אתה? אנחנו לא בסכסוך עבודה. שי, אנחנו לא בסכסוך עבודה. מודי, אני מבקש שאתה תחזור. מגדל, מודי. בעניינים של מגדל יש עיצומים ויהיו עיצומים ותהיה השבתה. אני מבקש שאתה גם תחזור על מה שאמרת לי קודם. ותהיה השבתה. שאם אני אגיד לך את זה, אתה תכריז על סכסוך עבודה במגדל טכנולוגיות. תחזור על זה בבקשה. סכסוך עבודה, נכריז אולי על שביתה במגדל טכנולוגיות. אמרת עליי שבגלל שאני מבקש ממך לקום ולעזוב את המקום הזה, אתה תכריז על סכסוך עבודה במגדל טכנולוגיות. אמרתי שבגלל שאתם מאיימים על העובדים שלכם, אתם תחזור על זה, לא, תגיד בבקשה מה שאתה אמרת לי עוד פעם. אני אחזור על מה שאני רוצה, זה מה שאתה אמרת. לא על מה שאתה רוצה. לא, זה בדיוק מה שאתה אמרת. אז אני חוזר אותה. אתה איימת עליי שאם אני אבקש מכם לעזוב, אתה תכריז על סכסוך עבודה במגדל אני לא איימתי עליך, ומה שיהיה אתה תרגיש. אנחנו עדיין חוזרים על אותם דברים. אנחנו כרגע בסכסוך עבודה במגדל, ואתם חלק מסכסוך העבודה. זה בסדר שאתה מצלם אותי, זה בסדר שאתה מצלם אותי. הסכסוך העבודה הוכרז בתמ"ת, את מפריעה לי כרגע לדבר. את מפריעה לי לדבר. זה בדיוק מה שאני צריך לעשות. כחלק מסכסוך העבודה. אתה מפריע לי לעבודה השוטפת. אני שמח שאני מפריע לך לעבודה השוטפת. אני שמח שאני מפריע לך לעבודה השוטפת. אני שמח. לא רק לך, לכל מאות העובדים. כחלק מסכסוך העבודה, כחלק מסכסוך העבודה, יכול להיות שבהמשך אנחנו נבקש מכם גם לשבות.